לכולם, אנחנו בפרק נוסף של המשחק הזה. אני לא זוכר, אני עדיין לא מבין מה השם שלו. אז הגענו ממש, לדעתי די קרוב לבוס אנחנו. אז בוא נמשיך. אוקיי, אז בוא נראה מה. וואו, מה קרה? מה לעזור? אוקיי, שנייה, הצלחתי? לא הצלחתי. אוקיי, הניסיון, יש. מה קורה כאן? מה זה? זה הבוס, אומייגאד. אני מוכן. אני חושב. בקושי יש לי רובים טובים, לא. למה לי דווקא? למה? מה עשיתי? אני לא רע. אתם הרעים, ודווקא אני מפסיד. לא, אתה לא תגרום לי להפסיד ככה. לא משנה כמה אתה חזק. עזאזל, אתה בוס חזק. אני שונא אותך, תמות. יש, אחד נפל. נשאר מיליון, צריך להפיל את כולם. שט. אוקיי. תפוצץ. עזאזל. הכל בסדר? זהו, נגמר לי הרובים, כל מה שנשאר זה הרובה הראשון. איך אני אמור לנצח עם הרובה הזה? אוקיי, אני בסדר. הלייזר הזה, שתדעו, הוא לא עושה כלום. הוא פשוט אומר לו איפה המטרה. לפעמים הוא מוריד איזשהו לב, אבל בדרך כלל הוא לא מזיק. פשוט אומר לו איפה המטרה. צריך להפיל את כולם, שיט. אני חושב. איך אני משמיד את הבוס הזה? מקווה שרואים טוב דרך אגב. אומייגאד. לא עליי. לא. אני שונא אותך, תמות. אל תהרוג אותי. תהרוג את עצמך, כוס אומו. משהו לא בסדר. אוקיי. אבל משהו לא בסדר. משהו לא מרגיש לי טוב. משהו לא בסדר. אני חושב שהוא הולך לעשות לי משהו. אין לי מושג מה, יש לי הרגשה. יש לי הרגשה רעה מאוד. אני חושב שהוא הולך לעשות לי משהו. שהוא לא לייזר. משהו עומד לקרות, אני די בטוח. זו פעם ראשונה שלי שאני מביס את הבוס. מה קורה? מה? הצלחתי? מה? מה קרה? אוי, מה? זה נפתח. אאו! אז מקווה שנהנתם, ויאללה ביי.